מתחילת הקורונה, אני ממש בשמחה גדולה. אנשים אומרים אותי ברחוב, אומרים לי, מה אתה שמח? זאת אומרת, למה אני שמח? הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, איך לא אשמח? אמרו לי, כן, אבל תסביר לנו בשכל. תסביר בשכל. תראה, תראה מה קורה אצל זה שלקח את התפקיד של היטלר, מצהיר, שהוא רוצה להשמיד, להרוג ולאבד, הוא לא רק מצהיר, הוא מייצר נשק שמיועד לצורך זה, משקיע רב עם כל העולם בשביל זה. ומחמש את החמאס שיעשה מנהרות, ואת החיזבאללה שיעשה טילים, והולך ומייצר עמדות בסוריה בשביל לתקוף אותנו. אין לו בעולם מה לעשות, רק זה. נו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, יש מצוות, תמחה את זכר עמלק. יש מצווה שהשם אומר, אמחה את זכר עמלק. הולך הקדוש ברוך הוא וחותך להם את כל צינורות השפע. גם הקטרבה, גם הנפט שהם חל ממנו, ירד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. אין, חנק אותם לגמרי. וגם הקורונה מכה בהם חללים, כמה שהם מסתירים, כל גופי הביטחון יודעים ששם זה המכה, מוקד המגפה שם. אז בסין טיפלו, פה בטח טיפלו. אבל שם הם מתעלמים, והמכה אוכלת אותם וגומרת אותם. אתה רק יכול להגיד תודה רבה, השם יתברך. תודה רבה לך, השם, שאתה, כן, מכה את עמלק שבדורנו, מכה את היורשים של היטלר בדורנו, מכה את המן שבדורנו. איך לא נגיד תודה לה, השם?